בחמשת החודשים האחרונים מאז פתיחת הקזינו ביריחו הוכיח המאמר הישראלי שאפשר בהחלט לסמוך עליו. מיליארד שקלים עברו לכיסם של בעלי המקום, כי במשחק הזה הרולטה תמיד מנצחת. אני בבית בערך חודשיים, כשמהחודשיים האלה אולי יצאתי פעם אחד החוצה. אני יוצא מהבית, אז זה לא חשוב אם החלטתי ללכת לרופא שיניים, או שקבעתי עם מישהי לצאת איתה לבילוי, פתאום הכל נשכח, ואני מוצא את עצמי בבית קזינו. זאת המגירה מהעבר הטוב שלי, שאם אנחנו נפשפש בחשבוניות, אנחנו נוכל לראות סכומים של עשרות אלפים ומאות אלפים עבודות שביצעתי, ובעצם הכל ירד לטמיון בתוך הנושא של האימורים ובתוך בתי הקזינו. שש שנים נמשכת הנפילה של שמוליק. בחודש הראשון המזל היה לצידו, והוא הרוויח כמיליון שקלים בבתי קזינו במשחקי קובייה. הזהירו אותו שזה מזל של מתחילים, אך הוא סירב להאמין. היום, לאחר שאיבד את חברת הבנייה שלו, הוא עומד למסור גם את מפתחות הבית שנמכר כדי לחסות חובות בשוק האפור. אין לי כסף להשיג לאוכל. יש לי בן חייל שכל השנים הוא קיבל ממני את כל מה שרק הוא רצה. אם זה לימודים, אם זה טרקטורונים, אם זה בילויים, הוא קיבל ממני הכל. היום אני לא יכול להרשות לעצמי לתת לו אפילו 100 שקל דמי כיס. אני לא משתגע עם הסכומים, ואני לא בא להיות מיליונר. אני משחק בשביל הכיף. איזה סכומים אתה מאמר בדרך כלל? 200, 300 דולר. לא רציני, אבל גם עם זה אני מאמין שאני אפסיק. קניתי לי אוטו, שאני מרוצה ממנו מאוד. חבל עליו. כן, אני לא אאבד אותו. כן. בהגה המקצועית מוגדר שימי מאמר חברתי, הרואה את האימור כבילוי בלבד. אבל לאחרונה הוא מוצא את עצמו יותר ויותר ליד שולחן הרולטה. עכשיו הוא בדרך לפנינה אלדר, מומחית לטיפול במאמרים כפייתיים, שהבחנה אצלו את הפוטנציאל ההתמכרותי. שימי החליט להקדים תרופה לנפילה. נינה, מה שלומך? מאז 1980 מוגדר התופעה של ההימורים כאחת ההפרעות הנפשיות שמתמודדת וחוסר יכולת לשלוט בדחף. עכשיו, כשאתה נכנס לקזינו, אתה מרגיש משהו בגוף? אווירה חמה, חמה. אווירה חמה, זה נקרא אדרנלין. אדרנלין. הדחף זה שמביא את האדרנלין בגוף, והוא מביא לנו רצון לחוות רגש והנאה. וזה מה שכובש כמעט את כל המאמרים, והם לא יכולים להינתק. אתה הרגשת את זאת? אני הרגשתי את זה, כי אני ישבתי ליד אנשים שאימרו על סכומים מטורפים. מהרגע שנכנסתי להימורים של בתי קזינו, אז בעצם הייתי נגוע, הפכתי להיות נגוע בכל סוג של הימור. הייתי יכול לעבור ליד דוכן של מפעל הפיס ולגרד את החישגת באלפי שקלים. הייתי יכול לשלוח טוטו ולוטו באלפי שקלים. כן, הימרתי את כל הסוגים של ההימורים האפשריים. רק בצ'אנס, יש לך צ'אנס להתרגל להרוויח. צ'אנס, תתרגל להרוויח. אני מכור לצ'אנס. צ'אנס זה המשחק הכי נוראי שאני פשוט מכיר. אז מה עושה לך הכרטיס הזה? זה עושה לי ריגושים בגוף. אני לא שולח, אני לא הייתי שולח, הייתי פשוט... מרגיש רע? מרגיש זוועה. זה אותו דבר כמו שהולכים לקזינו, הרגשת שהאדרנלין שלך עולה בדיוק בעיסוק הזה בצ'אנס. כן, אני בקזינו לא הייתי אף פעם. אין מודעות לתופעה, כי כולנו מאמרים. לכולנו יש את הרצון להיות עשירים. לכולנו חושבים שהנה 20 מיליון יש לנו השבוע בלוטו. 50 מיליון העם ישראל משקיע בשבוע עבור רק לוטו. תראי כמה מיליונים. ‫1,400 דוכני טוטו ו-2,700 תחנות פייס ‫הפועלים בחסות החוק ‫מבטיחים למאמר הישראלי עתיד טוב יותר.
על פי הנתונים שבידי מכון אלדר, כ-80% מכלל האוכלוסייה הבוגרת בישראל מאמרים בהימורים החוקיים כדוגמת הטוטו, חישגד וצ'אנס. 300,000 מתוכם מוגדרים מאמרים כפייתיים. רציתי לתת את אשתי לבית אבות. הייתי צריך לשלם הרבה מאוד כסף. לא הייתי מסוגל לשלם. לא היה לי עזרה מאף מקום אחר. אז חשבתי אולי יהיה לי איזה מזל שיזכה איזה פרס. זה יעזור לי לצאת מהמצוקה שלי. עכשיו יש משהו. 5 שקל, בבקשה עוד אחת. הייתי בתקופה לא טובה של החיים שלי. הייתי מאוד חלשה, אם זה מבחינה כלכלית ואם זה מבחינת פרידה מבן הזוג. וירדתי מהבית איזה יום אחד וגירדתי וזכיתי 1,000 שקל. וככה זה התחיל. תביא לי איזה מזלות. בשנתיים האחרונות הפסידה סמדר למעלה מ-200,000 שקלים בהימורי חישגד וצ'אנס. היא שברה את כל תוכניות החיסכון שהיו ברשותה, ועדיין הולכת בעקבות האדרנלין. זה איתך כל היום. את לא מפסיקה לחשוב על זה. פיזית זה יש לך פיק ברכיים, ריגוש עצום שאי אפשר להסביר אותו. את מרגישה שאת רוצה עוד ועוד ועוד. כשאת מגרדת ואת בקריז, אני יכולה להושיט יד ולמשוך כרטיסים. אני יכולה לשרוט בציפורן, ואז אין לו ברירה שהוא ייתן לי את הכרטיס. עם איזו הרגשה אתה הולך אחרי שאתה לא זוכה? חבל על הכסף. אבל אתה עושה את זה מלא, כל הזמן אתה עושה. חבל על הכסף, אבל כל זמן יש לי, אולי, אולי. רואים בטלוויזיה, ברחובות, בקיוסקים, שיש מיליונים, מיליונים, 400 מיליונרים. כל שבוע, כל שבוע יש מיליונר חדש. זה תקווה יחידה, אולי. את רוב הכסף להימורים משיג אפרים מתשלומי הפיצויים שהוא ואשתו מקבלים מממשלת גרמניה. ב5 שנים האחרונות הוא גרד כ-300,000 שקלים מתוך תקווה מופרכת שהפרס הראשון בהישג יד. אם לדוגמה מישהו בזבז כסף על סיגריות או סמים, אז את הכסף הולך לכיס פרטי, אבל הכסף שלי הלך למדינה. אז מה היית רוצה ש... חלק קטן מהכסף שלי שאני בזבזתי. אני חושב שמגיע לי בחזרה. לא קיבלתי, זה מה שאני חשבתי. אבל יגידו לך, זה בעיה שלך. כן. אתה בן אדם מבוגר. טוב. אז למה הם, יש כל כך, יותר מדי פרסומות. שידור ישיר מבית מפעל הפיס. מפעל הפיס צריך לשנות את הטכניקות של התעמולה, הפרסומות והחדירה לתחום הפרט. 24 שעות יש לנו בכל הכלי התקשורת עניין של מפעל הפיס. מה קרה למדינה? כל הפולקלור הישראלית שהיה הגאווה שלנו, אני שרואה אותו כמו בחוץ לארץ, הפכו להיות משחקים של מפעל הפיס. הגששים, ריבלין, הם אנשים שהיו באמת הפולקלור, הרמה הגבוהה של התרבות. לראות אותם בתחתונים, מפני שהם מקבלים כסף על זה, זה מסר
שגובל בירידת ערכי של החברה. תגיד לי, התגעגעת אליי? כמה? הרבה. הרבה? כמה? תראה לי בידיים, עד איפה, עד איפה. זה חזק ממני, אני לא יכולה להשתלט על זה. עד כדי... להשאיר את הילד ולהגיד לו, אני תכף עם הבא, אני הולכת לתת סיגריות ואני חוזרת לו אחרי שעתיים. אני אחרי גירות, ובעצם אני יכולה לבוא ובעצם הוא בעצם מרגיע אותי. זה עולם אחר, את נכנסת הביתה ואת נכנסת לדיפרסיה ואת שותת הכוס קפה, או נכנסת להתקלח ולשטוף את עצמך מהגועל הזה, עד כדי כך ש... וזהו, ואת מתעשתת וזה עובר וכאילו לא קרה כלום. זה תזכורת. אני משתדלת להימנע מלהסתכל על דוכנים, משתדלת לא לעבור ליד דוכנים. התחברתי עם הבעלי דוכנים, והם סומכים עליי ובוטחים בי. נתנו לי אשראי ונתנו לי בחוב, אז רושמת ורושמת, וזה מצטבר. ואת בעצם שוקעת ושוב נכנסת לעוד ועוד חובות. הרגליים לוקחות אותך לשם, בלי שתרצי. אין לתת אשראי כלכלי לנשים שהם גמלאים, שהם מקבלים דמי אבטלה, או אלה פועלים. איך ייתכן שנותנים כל כך הרבה כסף לאדם שמקבל משכורת של 3,000 או 4,000, והם חייבים 20-30 אלף שקל על ההימורים חוקיים? אני לא יכול לישון בלילות. מה עולה לך בראש? אתה לא ישן בלילה. איזה מחשבות עולות לך בראש? רק מה עשיתי, למה, מה יהיה הסוף, מה יהיה, איך לפתור את הבעיות שלי. פעם היו לי חלומות לנסוע לחו"ל, היו לי כבר דרכונים, אף פעם בחיים לא הייתי בחו"ל. נשאר ככה. באחד הלילות שהימרתי בתל אביב, היינו במקום רק אני ועוד מאמר אחד. זה מאמר שאני לא הכרתי לפני כן. ומשום מה היה נדמה לי שהבחור הזה הוא דמי, הוא בחור שהקזינו שם אותו בשביל לגרור אותי למשחק. אותי לא היה צריך הרבה בשביל לגרור למשחק, אני הרי באתי בשביל לשחק. הבן אדם שיחק, הפסיד 80 אלף שקל במזומן. הוא ביקש אשראי. אמרו לו, רק תמורת משכון של דבר מסוים, אתה תקבל אשראי. אז הוא אמר, בסדר, אני ארד למטה, אני אביא את הרישיונות של האוטו. הוא ירד, הביא את הרישיונות של האוטו, עשו ביניהם זיכרון דברים. ותוך פחות מחצי שעה הוא הפסיד גם את האוטו, הוא ביקש עוד אשראי. ואמרו לו, אם יש לך עוד משהו למשכן, אז בסדר, אנחנו... ניתן לך, ואם לא, אז אנחנו לא ניתן לך. אז הוא אמר, כן, יש לי דירה, אני אמשכן את הדירה לטובתכם. אז הם ישבו ועשו חוזה ביניהם, שבמידה והוא יפסיד סכום מסוים, הדירה תעבור על שם של מישהו שנוכח במקום, כנראה שהוא נציג של הקזינו, או אותו אחד שנותן את ההלוואות. ו... שיחקנו משהו כמו איזה 6-7 שעות רצוף, כשהבחור הפסיד גם את הדירה.
בשעה 5 בבוקר, כשאני יורד לרכב שלי, אנחנו בערך גמרנו באותו זמן לשחק. אני יורד במדרגות ואני שומע את הבחור ממלמל לעצמו. יא אללה, מה עשיתי? את הכסף הפסדתי, את האוטו הפסדתי, את הבית הפסדתי. מה אני עכשיו אגיד לאישה? מה אני יכול להגיד לילדים? לרגע חשבתי לעצמי להסתובב ולנסות ולהרגיע את הבחור, או להזמין אותו לשבת באיזשהו מקום, לשתות משהו. ואז שמעתי יריעה. הסתובבתי אחורנית, וראיתי את הבחור מוטל ברצפה כשהוא ירה לעצמו ברקה. מסתבר שהיה לו אקדח, הוא לא יכל לעמוד בכאב של ההפסד והוא ירה בעצמו. למחרת הופיע בעיתון מודעה שבחור מתל אביב התאבד. אבל לא ציינו בעקבות מה הוא התאבד. לא כתבו שבעקבות ההימורים הוא התאבד. כי כנראה אף אחד לא רצה לחקור את זה. אף אחד לא ידע מזה.